הלימודים השפיעו עליי מאוד, עיצבו לי את החשיבה. הלימודים היו מאוד מכסים את כל מה שצריך. מאוד מאוד אהבתי את הגישה שלומדים איך לחשוב נכון. אני מאוד רציתי להיות מפיק מוזיקלי, והרגשתי שסילבוס הזה מביא לי הכי הרבה כלים, ולא מתמקד בדברים של פתרונות פשוטים. יותר בחשיבה העמוקה. חברת ארטליסט פונה לכל דיגיטל קריאטור שיש בעולם. התחלנו ב-2016, אנחנו 4 שותפים, 2 מתחום המוזיקה. עלינו לאוויר והתחילו להיות לקוחות. לאט לאט זה צמח, היום אנחנו מוכרים ונותנים הרבה יותר שירותים. יש לנו מיליוני משתמשים. איפה עוד בחיים יש מקום שכל כך הרבה אנשים שאוהבים את אותו דבר, ופתאום יש שם קבוצה שמדברים על זה. זה לא רק שמדברים על זה, זה מה שכולם הכי אוהבים. אז בשבילי זה החוויה מדהימה, כאילו, מכל הבחינות. הרגשתי שאני יודע את כל מה שצריך לדעת כדי להצליח, ועכשיו צריך לעבוד.